טיול בוקר ביער הקסום. אור השמש חודר דרך הענפים, מלטפת את הרקפות אותות בתל הרענן. לבד ביער, יש הרגשה נפלאה, מוקף להיות מוקף בכל היופי הירוק הזה, מוטה בשלל הצבעים, של פריחה מריבה, חובק את היום החדש. כמו דוגמניות יפות, על רגל אחת, מתנועות ברוח הבוקר הקלה. איזה יופי. אוהו, צעדים של חזירים. פה כדאי לרע לבוא עם אקדח. נוציא את האקדח, אבל שלא יהיה לנו פה איזה פדיחות. שומעים את הרעש הזה? וואו, בוא נלך מפה, שלא נדע מי צריך. ממשיכים ממרבד הרקפות עם השמש העולה. אני נמשך לתוך היער, אבל עם הקרוקס אני מתחיל לטפס. ואני כמעט בקצה היער, אני מקווה שנוכל למצוא את האוטו, שכחתי איפה שמתי אותו.